אז למעשה היא שלטה על 127 מדינה. נכון? וזה מאין עולם הבא. למה מאין עולם הבא? כי זה לא, זה שושן, זה לא ירושלים. החכמים עשו פה איזה עניין. אמרו, נעשה שושן כמו ירושלים. היום בעולם יש עיר אחת בלבד, שקוראים מגילה בתתבר, זה ירושלים. שושן, לא יודעים איך זה בדיוק, כל ערים מקופות חמאס, ספק, ספק, בקיצור, תראו לי עיר אחת, אין. הפכו את שושן לירושלים, לא הפכו את שושן לירושלים. הרי זה, זה העניין. כל העניין של, של, של פורים, תת לנו לטעום איך זה נראה. איך נראה שאתה שולט על כל העולם. שולט על כל העולם, אז אתה מבטל את כל האמנים, יש הרבה אמנים. ואתה, וגם אתה, גם אתה חשברוש, שהוא היה קרא בבוצני, אמרת. כן? גם הוא מתהפך להיות בסדר, פתאום, גם הוא מתחפש להיות בסדר, מה שאת רוצה, עוד יום, קחי עוד יום. אתה רואה שקשה לו להוציא את העוד יום הזה. כן? אבל הוא מוציא מה שאת רוצה. למה? כי היא המלכה. זה הכל, תת לנו טעם של עולם הבא. עכשיו, איך זה קרה הדבר הזה? זה מה שאמרנו מקודם, שבאמת, הם מסיוון, סיוון, תמוז, אב, אלול, תשרי, חשוון, כסלו, טבת, שבט, אדר, ושמחה. כמה? עשרה חודשים. ועשרה חודשים, מרדכי יוצא מלפני המלך לבוש מלכות, תכלת וכו', ועטרת זהב גדולה, ותכריך מוץ וארגמן, כלב שן זלה וזמך. לא יום אחד. לא יום אחד, עשרה חודשים. עשרה חודשים זה קניין רציני. כי כשאתה אתה שמח, אתה מנצח. פגשתי איזה שרה אחת עכשיו, לפני השבוע. זה סלוגן טוב, כשאתה שמח, אתה מנצח. לבחירות הרב. זהו. תרוץ לבחירות, נו. מי מצביע לכחולי? אז אמרת, הייתי ככה מהורהרת וזה, אמרתי, מה יהיה בבחירות? אמרתי לה, תלמדי מהסטר. אתה שמח, אתה מנצח. או, הנה, הסלוגן, ראית? זה הסלוגן. אתה שמח, אתה מצליח. אז גם צריך לומר את זה לכולם באמת. השמחה הזאת של פורים היא זאת שהביאה לנו את ניסן. הלכה אומרת שאנחנו מסמיכים את פורים לפסח, אדר ב', נכון? שנה מעוברת במיוחד. למה? כי הגאולה של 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 פורים היא הכנה גדולה לגאולה העתידה. כי באמת גם בגאולה העתידה לא רק יהיה רק שמלכות על כל העולם כולו. יהיה גם מציאות שבה ליהודים הייתה אורה, כתוב כי הנה החושך יכסה ארץ, יפה לאומים, ועלייך יזרח. יזרח השם וחושך עלייך יראה. זאת אומרת, אחד התופעות שתהיה בירושלים, לא רק שירושלים תהיה אורו של עולם, כלומר, מה זה אורה? כולם מדמיינים, אני דמיינתי, מה זה ירושלים אורו של עולם? הבתים של ירושלים יהיו אורו של עולם. חילק. ירושלים מה זה? הבנים של ירושלים, נכון? הם אורו של עולם. כל אחד מבני ירושלים כתוב שהיה יופיו, והיה אופי מיוחד מבני ירושלים. רבי יוחנן היה משופרה דשופרה שנשאר מיופיה של ירושלים, והגמרא מתארת איך היה היופי הזה, נכון? זאת אומרת, כשאנחנו אומרים ירושלים, אורו של עולם הכוונה, עם ישראל, בני ישראל, בני ירושלים, הם אורו של עולם. אז באמת כל העניין של פורים זה כולו הכנה לפסח. לכן תמיד הרב אליהו מראה לנו, כתוב, משנכנס אדר מרבים בשמחה. כולם אומרים, משנכנס אדר, רש"י אומר, אדר וניסן. משנכנס אדר וניסן, מרבים בשמחה. זה כאילו חבילה אחת, זה לא, שאני תתבלבל, כן? כי אדר כולו מביא לנו את הגאלן ודעת על תמה. ומי שמסתכל באמת, גם כל המצוות האלה, זה מצוות שאתה אומר, משלוח מאות איש לרוב, מאות העליונים. הרי זה ציון במשפט יפדה בשווה בצדקה, הרי זה המצווה הכי גדולה שמביאה את המשיח. ושאנחנו, ליבנו קשוב אחד לשני, זה הכי. גם המציאות שנקהלו היהודים. נקהלו היהודים זה הרי בסיס לגאולה. זאת אומרת, זה לא רק בסיס לגאולה רגעית של של הצלה מצרות מהמן, אלא זה גם אותו תחום של הגאולה העתידה. וזה מיישב קושיה גדולה.
יש ברכה ב-18, שאתה אומר, רנה בעוניינו וריב הריבנו, ומהר לגאולנו גאולה שלמה למען שמך. אז בסיבורים של הספרדים כתוב, גאולה, גימטריה, יוד כה וו כה במילוי איהים, נכון? כן. שמה זה גאולה? גאולה... במילוי אלפין. במילוי אלפין, שזה... שכוח. שכוח. זה אומר שהיה נהיה טוב. שם הם... זה משגיח. משגיח. זה החקלאי, רבותיי. החקלאי. קיצור, זה אומר, מה הגאולה שלמה? אז הוא אומר רש"י, הרי הברכה הזאת היא ברכה שעוסקת בגאולה זמנית. שהרי הגאולה הגדולה עוסקת בברכות האלה, תקע בשופר וצמח דוד וכו'. שמה זה הגאולה העתידה. פה זה הגאולה מהבעיות הקטנות, מראינה בעוניינו וריב הריבנו. כן? אז איך קפצת לגאולה שלמה, י' כ' ו' כ' וזה, ומלוי אלפין. איך הגעת לשם? אלא זה העניין. מתוך הגאולה הקטנה, שאתה עסק עם המנים כאלה, אתה מגיע לגאולה שלמה, וזה בדיוק מה שקרה לנו השם. הפלא הגדול שאי אפשר בכלל לתפוס אותו, זה שבשנת תש"ה, עוד השרפות עבדו, כן? ובשנת תש"ה בא העולם, קם על הסורר ההמן ותלו עליו, כן? ממש, תלו עליו, תלו אותו. בשנת תש"ח, כמה זה? לא הספקנו לזה. לא הספקנו אפילו ללכת לבית אברהם, להתאושש, לרפות את כל הפצעים ממה שהיה. כבר היה פה, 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 חמישה רדפו מאה, פה בהר השני. כן, הגבעה הזאת הם ישבו, ירדו לביריה, חמישה רצו מאה. איך זה התהפך לנו ככה? זה שנקרא מסמך גאולה לגאולה. אתה ניצל מהצרה של ההיטלר, שזה נקודתי לכאורה, כן? נקודתי רציני, כן? נקודתי, זאת אומרת, הוא לא... הוא בא להיאבק, למחוק אותך, הוא לא בא להיאבק עם הגאולה. אבל באמת, המלאק זה למחוק גם את הגאולה. כשכתוב, שאין השם שלם ואין הכיסא שלם עד שימחק שמו של המלך, נכון? מה זה הכיסא? מה זה כיסא? כיסא כתוב שירופלים נקראת כיסא השם. כך פסוק בירמיהו, יקרא לעיר כיסא השם, נקבו עליה כל הגויים, ולא הלכו אחרי שירות ליבם הרע. זאת אומרת, כשהמלך נלחם, לא רק נלחם להשמיד את היהודים. להשמיד את השם. להשמיד את השם, ולהשמיד את ירושלים, הוא רוצה. כאילו, רגע, אבל לא דיברנו על ירושלים, לא ראינו ש... תתבונן טוב, תראה שהם חיפשו את ירושלים. הם לא הצליחו להגיע, ברוך השם. ולשם עיניהם היו נשואות. ובאמת אנחנו זוכים בדורות האחרונים, מה שלא ראינו ממש פלא. אני כל פעם שטראמפ מכה את צ'פחה, את איראן, ועוד צ'פחה אחר כך את צפון קוריאה, אני אומר, הנה, מצוות מחיית המלך. אמרו לי, מה לך את צפון קוריאה? ואת צפון קוריאה? צפון קוריאה אלה שמכרו את הכור הגרעיני לאסד. הם מכרו לו. מה זה? בשביל מה אסד צריך כור גרעיני? בשביל לייצר חשמל? בשביל מה צריך כור גרעיני? בשביל צורך שלום? בשביל מה צריך כור גרעיני? יזכר הטוב אולמרט. אולמרט, זוכרים, היה פעם ראשון שלה, קראו לו אולמרט. היה לו מעשים מאוד טובים. אחד מהם שהוא מחק את הכור הגרעיני של צפון קוריאה בסוריה. מה? ברוך, ברוך כל מי שעושה דבר טוב. ברוכים כל ישראל. אמן. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. לחיים, לחיים. ידעו את...